אני... אתה גורם לי לסבול מהחוסר קשר לריכוז שלך. אתה לא מקשיב, אז אני סובל מהחוסר קשר לריכוז שלך. עכשיו תסתכל. אני דוגמה טובה באופן יחסי, אפילו באופן מאוד זה, לחשיבה מהירה. אמרת חשיבה איטית, אז יש לי חשיבה מאוד מהירה. למה? כי יש לי בראש מסודר, יש לי סדר בראש, שמישהו לא משהו, יש לי מסודר. מה השאלה? מה התשובה? מה המסקנה? מה זה מה זה? עכשיו, זה עניין של דרגולות. עכשיו, זאת אומרת, אני מסביר עוד פעם, חשיבה איטית נובעת מחוסר סדר. אין, בן אדם לא למד איך ללמוד. לא למד איך להבין דברים. עכשיו, מה שאני בעצם אומר, שבן אדם יכול לפתח חשיבה מהירה. איך לפתח חשיבה מהירה? על ידי שהוא עושה לעצמו סדר, על ידי שהוא מתחיל להיות מסודר. לא מסודר בלעשות ריצות, מסודר, הוא חי בצורה מסודרת. הוא אוכל בצורה מסודרת, הוא מסדר את החדר בצורה מסודרת. יש לו היגיון, הוא מסדר את הקבצים במחשב בצורה מסודרת, אבל יש לו סדר. אז הסדר נותן לך עכשיו אפשרות יותר מהר להבין מה רצו ממך. אפשר לחשוב לעומק בחשיבה מהירה? זה אותו דבר, כן, כן, זה אותו דבר. למה? כי כדי להעמיק במשהו, אתה צריך מהר מאוד להגיע לעומק. אבל אם אתה לא מסודר, אתה גם לא מבין מה אמרו, ואתה לא יכול גם להעמיק, וזה סיפור. עכשיו, הדבר הכי טוב בשביל לעשות סדר במחשבות, זה הספרים שיש לך פה על השולחן. למה? כי זה ספרים שהמטרה שלהם זה לעשות סדר בראש. תבין, זה לא למרוח אותך, כי יש ספרים שמרוחים אותך, מספרים לך מריחות מפה, מריחות משם, עושה לך עוד יותר בלגן. זה ספר שמסדר לך בדיוק, כמו שאמרתי לך על הרעב. אני הולך לעבוד מסודר, זה כי אני לא רוצה להיות רעב. אוקיי. אני רעב, זה אומר שאני חושב שלהיות רעב זה לא טוב. יש סדר בראש, תבין, הראש מסודר. אתה יודע שאתה מסודר, אתה יכול לחשוב יותר, אתה מבין יותר מהר מה קורה, כי אין לך בלגן בראש. זה כמו לדוגמה, נגיד שאתה רוצה לרוץ מפה לשם. עכשיו, אם בדרך הכל פנוי, אז אתה רץ. אבל אם בדרך יש לך מלא קוצים, מלא זה, הם חוסמים אותך. עכשיו, אם אתה בתוך מבוך, אתה גם רץ לאט. אבל אם אתה בתוך מבוך, ואתה רואה, ויש לך הסתכלות מלמעלה איפה אתה נמצא, אז אתה יכול לצאת יותר מהר לצאת מהמבוך. למה? כי אתה רואה מלמעלה איפה אתה נמצא, איך לרוץ. זאת אומרת, שרגע שאין לבינם סדר בראש, הוא מבולבל, אז הוא לא מצליח להתרכז, לא מצליח להבין, לא מצליח להעמיק, לא מצליח לחשוב. בשורה התחתונה, מילת המפתח זה סדר. זה המילת המפתח. מה אתה מבין? שצריך סודר, אם בן אדם סודר, הוא יותר מהיר. מה זה אומר? אני אתן לך עוד דוגמה. נגיד שיש לך בארון בגדים, ועכשיו, אם הארון מסודר, אז אתה יותר מהיר מוצא את הבגדים. אבל אם הארון מבולגן, אתה אומר, איפה שמתי את זה? איפה שמתי את זה? איפה זה נמצא? זה טוב לי? זה לא טוב לי? אבל זה נמצא מסודר. נגיד שאתה רוצה לצאת מהבית, לדוגמה, ועכשיו אתה מתחיל, איפה שמתי את המפתחות? איפה שמתי את הפלאפון? איפה שמתי? למה? למה זה איתי? כי בן אדם לא מסודר. אבל אם יש סדר מסודר, מפתחות שם, זה שם, זה פה, זה ככה, זה, אם יש סדר, אז זה עובד יותר מהר. עכשיו, כדי להיות מסודר, זה גם כן עבודה. גם להיות מסודר, אז זה מאמץ. אבל אם אתה מצליח להתרגל להיות מסודר, אז עכשיו אתה גם יותר מהר. איפה זה נמצא? שם. איפה זה נמצא? שם. מה אתה מבין? כשיש סדר, אז אני יודע בדיוק איפה כל דבר נמצא. אז אתה יותר מהיר או יותר איתי? אני יותר מהיר. ואם אין סדר? ואם אין סדר, אז אני צריך לחפש יותר... אני צריך להיזכר איך קוראים לך מעיקרון. רגע, איך קוראים לי? מה אני עושה פה? מה אני מחפש? כן, כן. אבל הסדר מסתדר עם... האי סדר מסתדר עם ספונטניות? אי סדר מסתדר... הפוך, הפוך, הפוך. אם אתה מסודר, אתה יכול להיות ספונטני. אם אתה לא מסודר, איך אתה יכול להיות ספונטני? אתה תקוע. אתה לא יודע מה אתה רוצה בכלל. נגיד לדוגמה, אומרים לך, בוא נצא למסיבה. אתה לא תלוי... נגיד, אומרים לך, בוא נצא לבלות, נגיד. עכשיו, אם אתה... יש לך, אם אתה חושב בצורה מסודרת, אז אתה כדאי להחליט, כן או לא.
אבל אם אתה לא מסודר, ואתה לא יודע, רגע, מה יש לי לעשות היום, מה יש לי לעשות מחר, רגע, אני יכול, אני לא יכול, אני כן יכול, לא זה, אז אתה לא יכול להיות ספונטני. אבל אם אתה מסודר, אז או שאתה אומר, אני לא יכול, או שאתה אומר, אני יכול, בוא נצא. כי אתה מסודר, כי אתה יודע בדיוק מה אתה צריך, מה אתה לא צריך, מה אתה חייב, מה אתה לא חייב, מה יחסי, מה מוחלט, מה טוב, מה לא טוב, למה זה טוב, למה זה, יש לך סדר בראש, הראש מסודר, רגע. זה באמת טוב, או זה חצי טוב, או כמעט טוב, או יחסית, אבל יש לך, הכל מסודר. אז יש לך המון הגדרות אבל. אה? יש לך המון הגדרות. יש לך סדר, נכון? תבניות, תבניות, תבניות. יש מפה כזה גדולה, שיש לו מסודר הכל, ועכשיו אתה צ'ק צ'ק מתחבר. אוקיי. זה מסתדר עם הפרופסור המפוזר, אתם אומרים שהפרופסורים האלה שמפוזרים, את כל הגאונים. אלה הגאונים, הפרופסורים הם מפוזרים. רגע, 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 הפרופסורים המפוזרים זה הפרופסורים שבסוף חייהם מושפזו. זה לא הפרופסורים שבסוף. כן, איזה מפוזר, איך יכול להיות מפוזר? דרך אגב, יכול להיות שהוא היה מטורף, ובדבר ספציפי הוא במקרה הצליח. יכול להיות, דרך אגב, גם קופים יש להם ציורים יפים לפעמים, מרוב השיגעון הוא כבר עשה ציור יפה. אבל זה לא, בוא נגיד, רוב הפרופסורים הם לא מפוזרים. בוא נגיד, גם לפחות בתחום שלהם הם לא מפוזרים. אתה לא יכול, בסוף יהיה כאוס, אתה רוצה לכתוב... הוא ילך למעבדה, הוא מפוזר, הוא בתור תעשה פיצוץ. כל הסדר של הדברים, של הזה, שמים ככה. אני אסביר לך, הדברים, שלא חייבים להיות מסודר בהכל. אתה לא חייב הכל מסודר, שהנעליים יעמדו ישר. זה לא משנה, אתה יכול להיות הכי מבולגן, אבל בתחומים ספציפיים, בתחומים שחשובים לך, אתה צריך להיות מסודר. עכשיו, מה זה אומר מסודר? אפילו להיות מסודר בתוכך. מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, לדעת. מה עושה לי טוב, מה עושה לי רע. מה חשוב לי, מה לא חשוב לי. אם בן אדם קם בבוקר, ואין לו מושג מה הוא רוצה מעצמו בכלל. הוא לא יודע מה אני רוצה, אז אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, אני כן רוצה את זה, זה חשוב, זה לא חשוב, זה כן חשוב. אז הוא חי בצורה מאוד איטית. הוא לא יודע להחליט אם לעבוד או לא לעבוד. הוא לא יודע להחליט כמה לעבוד. הוא לא יודע להחליט איפה לעבוד. הוא לא יודע להחליט להתחיל זוגיות, להפסיד זוגיות, לא יודע. אתה אומר דברים להגיד, צריך. עולה מה לעבוד, אני יודע. אבל אז אני אומר לצאת היפוך, למה? נכון. תשאר לי כל הציונות במדע. בסדר, יפה, יפה. עכשיו, אבל בן אדם שהוא מסודר, שהוא יודע, זה הכי חשוב לי. זה פחות חשוב לי, זה ככה, אז יותר קל להחליט. תראה, אם אתה הולך למקום של כאוס, אז עדיף שלא תהיה מסודר, ככה תוכל לזרום יותר מהר. אבל אם בעולם שלנו באופן יחסי, וגם שאמרתי לכם, זה לא נכון, יכול להיות בכאוס, אם תהיה מסודר, אם לא תהיה מסודר, יש לך ברדק עוד יותר גדול. אני, תקשיב, אני מנסה להביא לו את ההיפוך שלו. אני לא מנסה להביא לו את מה שהוא להקצין, כי יהיה לו יותר קשה להיות, הוא יהיה לו יותר קשה להיות יותר לא מסודר. תגיד לו, אתה יודע מה הפתרון שלך? תהיה פחות מסודר. אל תגדיר מה אתה רוצה בכלל, ויהיה לך יותר קל בחיים. לא, אני לא מבין את האיזון, אני מבין את ההיפוך. אני מבין את ההיפוך. למרות שאולי אני אשתת לו את הלא היפוך. אני אגיד לו, תקח את מה שאתה רוצה, תלך דבר לסוף. עדיף הוא, אבל השאלה מה הוא רוצה יותר לשמוע. מה רוצה לדעת? מה שם? אז אני יודע שניסיון. הניסיון שם? לא, אני אסביך אחר כך. תחשב בהיגיון, כי יותר קשה לב... כי הוא ציפה למשהו. הוא הגדיר, אני רוצה חשיבה מהירה, נגיד. זאת אומרת, הוא אומר, אני רוצה להיות שם. אז שם זה עובד כך. מבין? כאילו... בסוף צריך איזון. תסתכל, בסוף צריך איזון. אם אתה תהיה רק מסודר, אתה גם תהיה איתי. אם כל דבר תגיד, אני לא מתקדם עד שאני לא מסדר את זה. אז אתה גם לא יכול להתקדם, אי אפשר להתקדם לך, זה יותר מדי מסודר. יאללה, תוותר, אתה לא חייב לסדר הכל. ואם בן אדם יותר מדי מסודר, אז הוא כבר לא יכול לעשות שום פעולה, הוא כבר לא יכול לחשוב, כי כל דבר רגע, זה ככה או ככה, זה ככה, כן, יאללה, מה, זרום, סע, לא חייב להבין עד הסוף. לכן גם צריך להיות יותר מסודר וגם לא יותר מדי. מה אתה מבין? מה שמעת תגיד? איך סדר עוזר לחשיבה מהירה? כן, בסדר. כי אני יודע בדיוק איפה כל מקום וכל דבר נמצא, וגם אני יודע כאילו מה הרצונות שלי. אם אני יודע, אז אני לא צריך לחשוב על זה עוד פעם.